מה מצב האנשים כאן? סעד לברד הערבה, היום אנחנו עושים Q&A, שלחתם לי הרבה שאלות, אז בואו נתחיל. זה ערוץ הראשון שלך, או שהיה לך עוד ערוץ פעם? לא היה לי ערוץ פעם, פשוט זה ערוץ הראשון שלי. תעשה בלק אופס 3, כן, מי שלא יודע, אז אח שלי די מחפש פריצה לבלק אופס 3, אנחנו די מנסים לעשות את זה, ונראה מה יהיה, כן. עם איזה תוכנה אתה עורך בבקשה תענה, תודה, ואני מקווה שתגיע ל... מה זה? קיצר, יותר ממיליון סאבים. אז כן, מי שלא יודע, אני עורך בסוני וגאס, פרו 13, אח שלי עשה על זה מדריך להורדה, נכון? של פרו 13, עשית? כן. לא עשית את פרו 13, עשית 12. בסדר, נו, זה אותה תוכנה דרך, פשוט זה גרסאות שונות. אז כן, נשים לינק בדסקריפשן. יש לך אחלה ערוץ ויש שאל, אין איזה יופי, ויש שאל למה אתה פלטיפוס? אמא, למה אני פלטיפוס? מה זה השיר הזה של האוטרו? כלומר, אתה מתכוון לזה? כן, זה אחלה שיר, אני לקחתי את זה מכירים ליצירה של יוטיוב, זה שיר די מגניב כזה, נראה לי זה בספרדית או הולנדית, לא יודע באיזה שפה זה. אבל יש איזה אחלה ביט. למה אין חלב בסרטון? חכו שנייה. אין חלב בסרטון, אה? אין חלב בסרטון? אופה! אולה! אופה! פטניג! וואלה! אין, מה נעשה עם השאלות שלכם, אנשים? מה? אתה 8? לא, אני 9. היי, קנית את ה-GTA, ואם כן, מאיפה אתה ממליץ לקנות? דבר שני, אם לא קנית, אז איך הורדת? אז כן, קניתי את ה-GTA, קניתי אותו מסטים, סטים אני סומך על החברה הזאת, החברה העולמית ומי שלא יודע, יש את ה-Black Friday, ה-GTA יעלה פחות מ-$20 דולר נראה לי, משהו כזה, יש מצב שהוא יעלה פחות מ-$20 דולר, יש שם 96% הנחה שזה מטורף, אז אני באמת צריכים לקנות ויש עוד הרבה דברים שכדאי לקנות ואני אקנה מלא דברים בסטים. אני לא מבין משהו אחד, אתה מסטול, ואם היית כפית, מה הדבר הראשון שהיית עושה? אם הייתי כפית, הייתי אומר לאיזשהו ילד שמן, קח אותי ותאכל איתי מילקי. איך קוראים לקרו שלך? מי שלא יודע, יש לי קרו ב-GTA V-Online. GTA V-Online, כן. קוראים לו סאטלה ארמי, מי שרוצה להצטרף אליו, ישלח לי בקשת חברות בסושיאל קלאב, קוראים לי סאטלה בראדר בסושיאל קלאב, ותוסיף אותי, ואז אני אשלח לי בקשת חברות לקרו. וזהו. כל איזה שבוע, שבועיים אני נכנס לאתר ו... שולח בקשות לכל החברים שלי, אז כן. אתה וסד לגיימר אחים, כי כשראיתי את הפייסקאם שלו, היה לכם אותו רגע. אוקיי, אז כן, מי שלא יודע, אני וסד לגיימר אחים, בואו שנייה, אני אראה לכם אותו. לא, אני באמצע המשחק. שקט. אתה אוהב את זה? מה נשמע? מה אתה משחק? קונטר. מה אתה משחק? קונטר. איזה קונטר? תהרוג אותם. בן כמה אתה? מי שלא יודע, אני בן 14 ובערך 8 חודשים נראה לי. יש לי יום הולדת עוד 4 חודשים, כן, 14 ו-8 חודשים. יש לי יום הולדת עוד 4 חודשים בשלישי לשלישי, 2016. כן, yeah, תתכוננו. אוקיי, אנשים, אז שלחתם לי מלא דברים על המחשב שלי, על מה הפרט, מה כזה מסך, הכל. אם אתם רוצים שאני אענה על זה, בסרטון הזה אני רוצה שיהיה יותר מ-25 לייקים, אם לא, אין לכם תשובות כל החיים. 25 לייקים, תדאגו לזה, ויהיה לכם תשובה בסרטון הבא, מבטיח. עד פה הסרטון שלי, אנשים, מקווה שנהנתם. תעשו לייק לסרטון אם אהבתם אותו. סאבסקרייב אם אתם חדשים, עדיין עושים סאבסקרייב. ואנחנו נתראה בסרטון הבא. עכשיו אני אשאיר אתכם עם השיר של האוטו המגניב. קונג באו אומלה! רטונסיטו לגוסטה דנצה! כואנדו אסטודיו אין לה אסקוולה! פאהריטה שיקור דה בוטי! כואנדו ויזיטה סו אבוילה! סי נסיסיטה אונה אמיגה! דיבי אבלר קונג רטונסיטו סיקי ארס אל מיימנטה דבי סל אלטה אידל גדיטה! לוקס מרטה! רטונס פס! מירקולס וויבס!